סילוק חסימת נייר במדפסות מדגמי HP DeskJet 1200, 2130, Inc Advantage 1200 ו- All in One Series 2300. בעזרת הסיוע של פנס, עתרו אזורי חסימה נפוצים במדפסת, הסר את כל גיליונות הנייר החופשיים מתוך מגש הקלט. במידת האפשר, השתמש בשתי ידיים כדי לסלק נייר חסום כלשהו וחתיכות נייר. הרם והחזק את מגן מגש הקלט. האר בפנס לתוך מגש הקלט כדי לוודא שלא נותרו שום חתיכות נייר או עצמים זרים. טען נייר והתאם את מכווני רוחב הנייר. אל תדחוף את המדריך בצורה כה הדוקה שהוא יכופף את הנייר. נסה להדפיס מסמך. אם השגיאה נמשכת, המשך לשלב הבא. בדוק אם יש נייר חסום במגש הפלט. במידת האפשר, השתמש בשתי ידיים כדי לסלק את כל הנייר וחתיכות נייר ממגש הפלט. הער בפנס לתוך מגש הפלט והגלילים כדי לוודא שלא נשארו חתיכות נייר. נסה להדפיס שוב את המסמך שלך. אם יש עדיין שגיאה חסימת נייר במדפסת, בדוק אם יש חסימות באזורים אחרים במדפסת. לחץ על הלחצן ביטול כדי לנסות לשחרר את החסימה באופן אוטומטי. אם השגיאה נמשכת, בדוק אם יש נייר חסום מתחת למדפסת. כבה את המדפסת. נתק את כבל החשמל ואז נתק את כבל ה-USB. הסר את כל גיליונות הנייר החופשיים מתוך מגש הקלט. הנמך את מגש הקלט. סגור את מעריך מגש הפלט, ואז סגור את מגש הפלט. כשיד אחת מחזיקה את מכסה הסורק, הפוך את המדפסת על גבה, כדי שתוכל לגשת אל תחתיתה. תוך שאתה עדיין מחזיק את מכסה הסורק, לחץ כלפי מטה על שתי הלשוניות בדלת הניקוי, כדי לפתוח אותה. הסר כל נייר חסום מתוך המדפסת. ודא שלא נשארו חתיכות נייר. סגור את דלת הניקוי באמצעות דחיפתה קדימה עד ששתי הלשוניות ינעלו במקום. סובב את המדפסת אל מצבה הזקוף הרגיל. פתח את מגש הפלט, ואז משוך החוצה את מעריך מגש הפלט. לאחר מכן, פתח את דלת הגישה למחסניות הדיו. הסתכל בתוך המדפסת כדי למצוא עצמים חופשיים כלשהם, שאולי זזו כאשר הפכת את המדפסת, הסר כל נייר או עצם שתמצא. סגור את דלת הגישה למחסניות הדיו. חבר מחדש את כבל החשמל, ואז חבר מחדש את כבל ה-USB. הדלק את המדפסת. הרם את מגש הכלא. ‫פעה נייר לתוך מגש הקלט והתאם את המדריך. נסה להדפיס שוב את המסמך שלך. אם יש עדיין שגיאה חסימת נייר במדפסת, המשך לשלב הבא. השתמש בכלי האוטומטי כדי לנקות את גלילי הזנת הנייר בתוך המדפסת. ודא שהמדפסת דלוקה. הסר נייר ממגש הקלט. לחץ והחזק את לחצן ההפעלה. תוך החזקת לחצן ההפעלה לחוץ, לחץ על הלחצן ביטול שלוש פעמים, לחץ שבע פעמים על לחצן התחל העתקה בצבע, ואז שחרר את לחצן ההפעלה. המדפסת משמיעה רעשים. המתן עד שהמדפסת תהיה דוממת ושקטה לפני שאתה ממשיך. ‫תען נייר לתוך מגש הקלט ‫והתאם את המדריך. נסה להדפיס את המסמך שלך. אם יש עדיין שגיאה חסימת נייר במדפסת, המשך לשלב הבא. ניקוי מריחות דיו יכול לסייע לסלק חסימות נייר ולמטב את איכות התדפיס. לחץ ואחזק את לחצן ההפעלה. תוך החזקת לחצן ההפעלה לחוץ, לחץ על הלחצן ביטול שלוש פעמים, לחץ שמונה פעמים על לחצן התחל העתקה בצבע, ואז שחרר את לחצן ההפעלה. המדפסת מזינה עמוד אחד, ואז משמיעה רעשים מכניים. המתן עד שהמדפסת תהיה דוממת ושקטה לפני שאתה ממשיך. נסה להדפיס את המסמך שלך. אם יש עדיין שגיעת חסימת נייר במדפסת, המשך לשלב הבא. איפוס המדפסת עשוי לסייע לסלק חסימות נייר, גם כאשר אין נייר חסום. בזמן שהמדפסת פועלת, נתק את כבלי החשמל. נתק את הקצה השני של כבלי החשמל ממקור החשמל. המתן לפחות 60 שניות. תקע את כבלי החשמל חזרה לתוך מקור החשמל. HP ממליצה להשתמש בשקע חשמל בקיר, כדי להשיג את התוצאות הטובות ביותר. חבר מחדש את הקצה השני של כבלי חשמל אל המדפסת. המדפסת אמורה להידלק באופן אוטומטי. אם המדפסת לא נדלקת, לחץ על לחצן ההפעלה. נסה להדפיס את המסמך שלך. אם יש עדיין שגיאה חסימת נייר במדפסת, המשך לשלב הבא. אם הבעיה נמשכת, שלח את המדפסת לקבלת שירות. צור קשר עם HP עבור שירות, ואפשרויות אחרות.